בת 8, וואו. לא, זוזי אחורה עם הכיסא, מה זה? מה שנרים? בטח נרים אותה. לא, כל אלה שקמו בלי רשות לא. דוריאן תזמין. יש להם כוח להרים אותך בלה? אבא גם פה שיעזור. לא. אביב, אריאל, לא. נו קדימה. לא, כל אלה שהם צועקים לא. צריך הרבה ידיים אבל. כולם יכולים. רגע, כמה פעמים צריך להרים אותה? 9, עד השנה הבאה. יופי. אבל תיזהרו. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מזל טוב.